היי. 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 מה, נפל האפונה? הנה, כך. המאמן? מתן. שלא לא יחייך שהוא אוכל. הוא רוצה לחייך, הקפה שלו מלא. איזה מבט. תקראי לו, שיסתכל. מתן. תקראי לו, הנה. מתן. מתן, איפה אמא? כך. המאמן הוא אוכל. מה אוכל? אפונה וגזר ועוף ובצל מטוגן. אוי אוי אוי. איזה טעים. הוא קם מהשינה ביום שישי והוא רוצה לאכול. המאמן.